חגיגה מיוחדת במינה כאן במוזיאון חיל האוויר בחצרים הבוקר, סיומי הסרט של ליאור חפץ כאן במוזיאון. אז אם הסרט מבוסס על הספר הרפתקה בטייסת של עודד מרום, יש פה היום הרפתקה מאוד מאוד מיוחדת כאן במוזיאון. איפה רואי? שלום. או, והנה ליאור חפץ. איך אתה קורא לה? חלקה הרפתקה בשחקים. הרפתקה בשחקים, המבוסס על ספרו של עודד מרום, הרפתקה בטייסת. כן, שני ילדים מוצאים גרוטה של מטוס קרב ישן במגרש גרוטאות, ומחליטים לשפץ אותו, להחזיר אותו למצב טיסה. הם עושים את זה עם כל כך הרבה אנשים מסביב, תגיד, מה הולך פה מסביב? אנחנו עכשיו מצלמים את הסצנה האחרונה של הסרט, אחרי שאני לא אגלה לכם את הסוף, אבל מישהו הצליח להטיס את המטוס הזה ולהחזיר אותו בחזרה לאוויר, והקהל שהיה במפגן האווירי של יום העצמאות בא לראות מי הטייס המסתורי שהצליח להטיס את המטוס בין יותר מ-70 שנה. המסרשמיט 109 של מלחמת העולם השנייה, של מלחמת העצמאות. אני עוזר במה קורה לי. מעולה, הנה. משחרר, אהלן, שלום. אני משחרר את השחקנים לסצנה הבאה. ריקי יכולה לנוח, סיימה עם הסצנה הזאת. הנה, אתם רואים את זה ככה, איך שזה באמת נהיה. מאחורי הקלעים. חלום חייך. יש לי הרבה חלומות, וזה אחד מהם, ללא ספק אחד המרכזיים. ובאמת בעזרה האדירה של מוזיאון חיל האוויר וחיל האוויר, שהם עוזרים לנו להגשים את החלום הזה ולעשות משהו ביחד איתם. כן. הסרט הזה שייך לכולם. פחות או יותר. איש חלומות. כן, אבל עכשיו זה הכל מתקרב. תודה רבה.